שלום לכולם. לא מעט אנשים צפו אתמול בפרק של האח הגדול והזדעזעו עד עמקי נשמתם. אני קיבלתי מאות של הודעות ותיוגים כי כולם יודעים שאני נאבקת ביחד עם חבריי לעמותת ים של חברים, נאבקים בשיניים, נלחמים יום יום בתופעה הארורה הזאת שנקראת חרם. תופעה שמובילה ילדים לשים קץ לחייהם. אין דרך אחרת להגיד את זה. אי אפשר לייפות יותר או לטייח את הדבר הזה. אתמול נעשה משהו שלא היה בתולדות האח הגדול. זו חציית קו אדום. חצייה של כל גבול אפשרי. כולנו מכירים את הפורמט של האח הגדול. ברור שהמטרה היא להכניס אנשים לסיר לחץ ולהביא אותם לקצה, שיהיו ויכוחים וריבים. הכל בסדר. אבל מה שהיה אתמול, זו הייתה בריונות לשמה מצד ארבע נשים כלפי דיירת אחת, כלפי סתיו. סתיו לא תלית שכולה תחלת. לא חסר לה, אני יודעת את זה. אבל מי כאן? ועד להתעלל בה, להשפיל אותה, לרמוס אותה, זה לא ייתכן שיקרה בפריים טיים, כשילדים יושבים וצופים בזה. זו הדוגמה שהם צריכים לקבל? איך ייתכן דבר כזה? והכי גרוע, שהיו שם אנשים שלא פצו פה, וזה בדיוק מה שקורה לילדים שלנו בכיתה. יש את הילדים הבריונים, ואת כל ה-90% שרואים, שומעים ושותקים. אתם יודעים לאן מוביל אותם קוד השתיקה הזה? למקומות לא טובים. אז כולם צריכים להתבייש. ומבחינתי באח הגדול צריכה להיות רעידת אדמה. אי אפשר לעבור לסדר היום. ואם אתם לא תצליחו לעשות רעידת אדמה, תכניסו אותי. לשעה אחת, אני מבטיחה לכם רעידת אדמה. תודה.